משרד החינוך אסר השבוע על בתי ספר להזמין את גור הטבעונות גרי יורובסקי להרצות בפני התלמידים בנושא הימנעות מאכילת בשר. Here's גרי יורובסקי, שהגיע לארץ במסגרת פעילות עמותת ויגן פרנדלי. Good morning. וחנה שדמי, מנהלת השירות הפסיכולוגי ייעוצי במשרד החינוך, שקבעה שיורובסקי לא ייכנס לבתי הספר. שלום וברכה, בוקר טוב. You will hear the translation in your ear, and when we talk to you, we'll translate simultaneously as good as we can do. חנה, למה גרי יורובסקי לא יכול להיכנס לבתי ספר ולהטיף את הטפתו נגד אכילת בשר? אתה השתמשת כבר בשתי מילים שמשכנעות, אחת גור והשנייה הטפה. אבל אני קודם כל רוצה לעשות הבחנה בין הנושא של יחס לבעלי חיים, טיפוח חמלה, מניעת התעללות בבעלי חיים. כל הנושאים האלה הם חלק מתוכנית שמשרד החינוך מפעיל יחד עם משרד לאיכות הסביבה, וזה לא האישו. הסוגיה היא ההרצאה ולא הנושא. עכשיו, למה ההרצאה? מפני שההרצאה היא סוג של הטפה שלא בוחלת בשום אמצעי כדי לשכנע באג'נדה. זה יכול להיות סרטים מאוד מפחידים. נכון, אבל, נכון, אבל, חנה, שנייה. גם אם לא הסרטים, בסדר? כן, כי... אבל לא משנה, אפשר גם לספר את הסרט בלי להראות את התמונות. כי התמונות, תלמידים הרבה צפו ביוטיוב בסרט הזה. השוואה לשואה, אמירה שכל ילד שאוכל בשר הוא בעצם רוצח, הקשר בין הומניזם לטבעונות, זה דברים שלא הוכחו. אפילו בהיסטוריה הייתי אומרת שיש כמה הוכחות הפוכות בעניין הזה, אבל לא ניכנס. אבל למה לא לפתוח את ראשיהם של התלמידים לשמוע דברים אחרים? מפני שזה לא... בית ספר ותלמידים הם לא קהל שבוי, שכל אג'נדה שרוצים להכניס לבית ספר אפשר להכניס אותה. ההרצאה הזאת, אם ילד רוצה לבחור לשמוע את ההרצאה הזאת, הוא יכול לבחור לשמוע את ההרצאה הזאת. אם רוצה לדבר בכיתה על הסוגיה, ואם רוצים לדבר על דילמות מוסריות בנושא הזה, אז קהל המורים מפתוח לעשות את זה, אבל לא דרך הרצאה. היום אג'נדה כזאת, מחר אג'נדה אחרת. למשרד החינוך, אחד התפקידים שלו זה לעשות את התבחינים, איזה הרצאה תיכנס, איזה הרצאה לא תיכנס, מה מתאים לילדים, מה לא מתאים לילדים. אז נעשה כאן פסיק ונשמע מה באמת היה אמור להיות בהרצאה. גרי יורובסקי, good morning. Good morning. One of the fears of the Ministry of Education is the way that you choose to provoke your agenda, I think. And in schools, they might think that it's inappropriate. What do you think? Well, first of all, I'm here to speak on behalf of the most oppressed, most abused, most murdered group of beings that has ever existed, the animals. I speak against speciesism in the same way Nelson Mandela spoke against racism, in the same way Dr. Martin Luther King and Malcolm X and Rosa Parks spoke against the evils of racism. And when we teach children that the Jewish Holocaust was evil, but then we send animals to their death, to the slaughterhouses in the same extermination trucks that sent Jews to their death, we're committing a gross error. We're teaching them that it's okay to disregard animal life, that human life is more sacred than animals, when every creature on this planet values their life just like humans value their life. Okay. There's nothing wrong with talking about animal abuse. בקצרה, בקצרה. בגדול, גרי יורובסקי אומר שאנחנו בוחרים לדבר על השואה, ואנחנו מדברים על חיי האדם כאל קדושים, אבל אנחנו לא מתעסקים ברצח שהוא מתעסק בו, של בעלי חיים. והטבח שנעשה על בסיס יומי, וזה מה שהוא רוצה לדבר. הוא משווה את אתמול לנלסון מנדלה, למלקום אקס ואחרים שדיברו בזכותם של מיעוטים מדוכאים, והוא אומר שהוא... Do you want to call kids murderers or their parents murderers in their faces, in their schools? I call human beings murderers of animals. That's what we do. That's the truth. The truth is harsh. I understand it's tough for people to look in the mirror and say, my goodness, I've been doing something wrong for so long. But there's nothing wrong with admitting that you've been doing something wrong and to make amends. Move forward. גרי יורובסקי אומר שכן, אנחנו צריכים להסתכל במראה ולהגיד לעצמנו את האמת. אנחנו רוצחים חיות. But what about the argument that families send their kids to school, family that eat meat send their kids to school, they don't want their kids coming back from school and say, hey, we're vegetarians or fruitarians from today.
What's wrong with somebody choosing to be compassionate, choosing to be good to the environment, so children don't have to starve to death around the world while we're feeding 50% of the world's crops to 60 billion land animals in the meat, dairy, and egg industries? What's wrong with somebody choosing to be healthy? I can't believe the school systems are opposed to ethics, healthy living, and environmentalism. You know what? That's not wrong. ונתרגם, אני שאלתי את גרורובסקי מדוע שמשפחות שבהן יש אכילת בשר ישלחו את ילדיהם לבית הספר, הילד יחזור ויגיד, אני טבעוני, אמא, מהיום רק טופו. אז הוא אומר, מה רע בזה שאנשים החליטו שהם רוצים לחיות חיי חמלה והחליטו לתרום לעולם בדרך הזו? But my question is not that argument. I mean, you're talking about kids that maybe choose to be vegetarians from now on, but will think that their parents are murderers. I mean, you'll destroy the family. I'm going to save the family. Maybe the kids can teach their parents something for a change, because parents don't know everything. And I'm tired of everybody thinking mommy and daddy know how the world works. Mommy and daddy are just as clueless about the world as everyone else. But mommy and daddy are murderers are an argument okay. that it might be a little bit problematic. I'm teaching people about compassion. And if, listen, if 60 billion land animals end up cut into pieces, what is it if it's not murder? A party? A barbecue? אני חושבת שלדבר על חמלה זה נכון, וחמלה על בעלי חיים זה נכון, ויש עוד דרכים. אני לא חושבת שהדרך שהוא מציג אותה זו דרך יחידה לדבר על חמלה. אני רק בטוחה בדבר אחד, שאם כן היינו מתירים, אולי לא בתוכנית הזאת, אבל בתוכנית אחרת הייתי גם מוזמנת, לדעורים שטוענים איך מכניסים לבית ספר מסרים כאלה בקיצוניות שהם מועברים. דיברתם איתו? דיברתם עם אנשי התנועה וניסיתם לנסות אותו דרך כזאת? אנחנו כבר, זה לא פעם ראשונה שאנחנו במסע ומתן בתהליך הזה. אני לא דיברתי איתו באופן אישי, אבל כל מה שהיום אתה יכול לראות את כל מה שאתה רוצה דרך האינטרנט, צפיתי בהרצאה שלו, ראיתי את הסרט, עוד נשים. את צמחונית בעצמך, נכון? זה לא קשור. אני רק מציין, זה לא קשור. So Gary, you came here for 3 weeks. To give endless lectures in schools. Now, you don't have the lectures. What are you going to do? No, I do have lectures. I have lectures in colleges. I have lectures at auditoriums set up. Mm-hmm. And I'd like to know, if you want to ask her in Hebrew, what's the effect of lying to kids and hiding the truth to kids? We wonder why humans are such a messed up species. We can't get along with each other. We have wars. We have discrimination. We have sexism, heterosexism, anti-Semitism. It's because we don't teach that speciesism is evil, and it's the root of all hatred. All the branches of hatred, racism and sexism, stem from speciesism. What's wrong with teaching the truth? The school is supposed to be a place of learning, of education, not deceit and propaganda, which is what they do. They teach kids that it's okay to rape animals and steal their babies and kill them and sell their flesh and skin. They tell kids that it's okay to eat things that come out of a hen's ass. They tell kids it's okay to eat things that drip from animal udders. They tell kids it's okay to eat flesh and blood, and people are upset with me? We'll try to translate most of the things. בדיוק המהלך, בדיוק התהליך שאנחנו מדברים עליו, שזה לא הדרך, זה בכלל לא דרך החינוך, וזאת אמירות שהן לא רק שהן מפחידות, הן גם לא נכונות. בואי ניגע בזה, מה לא נכון? מה לא נכון בזה שהוא אומר שחיות, שצאצאי חיות נגזלים מהם ונרצחים? מה לא נכון בזה? זה נכון. זה לא אומר, אבל זה לא אומר דברים על הומניות ועל יחס לאנשים ויחס לא? לבני אדם. למה מפני לא? מפני שאני יכולה להראות לך הרבה מקרים שבהם אדם יכול להתנזר מאכילת חיות ועדיין להיות מאוד מאוד אלים כלפי אנשים אחרים. זה ברור. דווקא לדבר על יצא בתחילת נובמבר, בלי הקשר להרצאה הזאת, יצא מסמך מדיניות של משרד החינוך סביב הנושא הזה, שכולל תו תקן איך מגדלים חיות בבתי הספר, כל פינות החי, באיזה תנאים אופטימליים חייבים לגדל אותם. כל הנושא של יחס, הקשר בין פגיעה והתעללות בחיות והקשר שזה לאלימות, זה נושאים שמדוברים, לא בקיצוניות, הוא אומר אותם. מודים לכם מקרב לב. Thank you very much for coming. תודה רבה.